עוד הרבה שירי טבע, והרבה שירי נוף, והרבה ירוק שעושים לנו טוב על הנשמה. למשל, בין הילד ומטולה, במשולים, בין דגניה לכינרת, או למשל, השיר שאתם מכירים, בואו נשמע אתכם גם בלי מוזיקה. בדרך לתבור. עוד פעם. שאל לאן ילדה, עניתי להרים, והוא אותי לסוסתו. מי שיודע שימשיך. הוא מיני אז, בגללי רז, זה שבא משול בארץ, לבבי שבא. הוא מיני אז, בגללי רז, זה שבא משול בארץ, לבבי שבא. מהמם, לא כולם מכירים את ההמשך, אלופים. אז תראו, גם השמות של הלהקות, יורם תרלב אומר, היו מהטבע, למשל, חמציצים, כוורת, עופרים, תרנגולות, דודאים, בצל ירוק, הכל מהטבע. היום, השמות לקוחים מהמשרד, טיפקס. כשעוצים מהמשרד, נכנסים למשינה. עושים עם מוניקה סקס, אחר כך מתפלים מאיפה הילד? אולי מהדג נחש? שמתי לכם נופי ארץ ישראל למי שלא מטייל. תזהו הרבה נופים פה. אני והרוח יצאנו לקר הפתוח לנשום את נשמת הדגן לקרוא את חומי הפלט לבעוט עם הצון על השלט יצאנו לרוח מכאן שלושתנו בזמרת זאת יחפני הרוח ואת ואני מזהמת גם לה? רמת הגולן? תחתי לך קוץ וגם פרח נשקת לך בשבילנו נילה בחינו עם אצבע שלכת צחקנו ושלנו ללכת אני והרוח ואת שלושתנו בזמר חוצות יחפנים הרוח ואת ואני שדה לשאול